אהלן, שלומי! בוקר טוב, בוקר טוב! מה שלומך? מה המצב, אח שלי? מה קורה, חביבי? בוקר טוב! מה קורה? מה המצב? יש לי איתך בלעד חשבון פתוח. אתה בסדר היום בינתיים? גם אתה עוד לא עשית כלום. בוקר טוב! חביבי! סוף סוף הגעת, עין על העולם. אנשים אפילו לא מכירים אותך בגלל שאתה לא בא. בוקר טוב! אח יקר! מה קורה, חברים? וואו! איזה אזור? רן? גם אנחנו עושים להפתעות, להפתעות. אני שותק, אחי. את הברכות עשית לי בלב, אחי. וואי. שלומי, ואתה יודע, כל ברכה שלי זה סוכר, אחי.
בוא נע, אתה? אתה בן אדם קטלני? עכשיו אני! תודה. הנה תראה. תודה. זיינת לי עכשיו את ה...
איפה תכין פה קריזים? חשבתי יש איזה ספסל. יש ספסלים, בטח שיש. נו איפה? בהמשך. אז תעשה פה סיגריה. בוא נעשה פה סיגריה. סיגריה, יש לנו ספסלים. רק שתדע שאני מאוד אוהב אותך. אותי? אותך מאוד. היום. היום, אל תעוף על עצמך. פעם הטיול הבא יכול להשתנות הכל. נכון להיום, אחי. זה כמו באח הגדול, אחי. כפרה. הלאה, חבר'ה פה דאגים להכל. תראו איזה יופי. איזה כיף, איזה ספסלים. לא, אתה עד עבר. 20 אמפר שעה. יופי, מעולה, אז 20 אמפר זה מספיק. יושב שעה עצירה. כמה? 20 אמפר. מישהו ייפס לי עוד כמה קילומטר? עשינו כל הטיול הזה? לי. שפור. כמה? שלי, תסתכל בכלי. איפה, איזה כלי זה? בזה שתסתכל. זה שימכר בבוץ. תוציא לי. פה. זה? זה שאתה רואה ימכר בבוץ. הנה זה, מצד שמאל שלך. מצד שמאל, אחי. זה זה. מה? ורואים מידע. אני אביא לך בחנייה, שלומי. שלומי, בחנייה. תגיד לי כמה. תביא את ה... טוב. אני יש לי בדיחות עכשיו לחודש שלם. הטיול הזה, הסבתא. וואי, וואי. אבל אלמוג, אני אומר לך שאני לא רוצה לך עכשיו. הכל מוקרד גם, אחי. לא אוכל אסליים, לא רוצה! עזב אותי! על הסייטי! אני רוצה ללכת לספסלים! הבחור התעצבן, זה בצדק. אתם מדברים, מה, עכשיו איזה שלום מלא, הוא לא יכול להגיב לכם. לא, ובסוף אחי, מה הוא אמר לי שישב פה? שאני צודק, אחי. נכון? ידיד. לאופנועים נגיד אולי כמו זירו, כמו משהו בסגנון, שהם כבר, אתה יודע, הרבה יותר אטומות למים. לא, הריברס שלו חזק. הכל חזק, אחי, כך בחשבון שזה כאילו באמת טרקטורון חזק. אני אומר לך, קר בחשבון הוא באמת חזק. הוא באמת חזק, מאוד. מה, רוצה לברח לי? הוא מאוד חזק, אחי. הוא אלים, הוא חזק, אחי. כלי מטורף.
שומע ברק? קח כפרה, קח 35 אלף.